שנייה, רגע. זה התחיל? זה התחיל? אני לא מבין את התוכנת הקלטה. אוקיי. אני מניח שזה התחיל. אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן מר בטטה, ואין לי אינטרו, זה פשוט מר בטטה, כי בסרטון הראשון, למי יש כוח לחשוב על אינטרו? זה יקרה בסרטונים הבאים. אז אני כאן משחק ברובלוקס, שנייה, רגע, אני אצא שנייה. זה רובלוקס, כי זה נקרא רובלוקס, משחק שבו הרבה משחקים וטובים, אז מי שלא מכיר זה רובלוקס, אז כן, אני משחק ברובלוקס, ואני חושב שזה מספיק מובן עד עכשיו. אנחנו משחקים בסיזיפוס סימולטור. עכשיו הקטע הוא שאם תסתכלו על לאב, השחקן הזה, הוא קטנצ'יק והוא גרוע, שלו רק 106,000, והוא גרוע. לי יש 19.25 אלף טריליון. זה כאילו AA 1 זה 1,000 טריליון, ויש לי 19 AA, ככה שזה מגניב, ובקרוב זה העולם הראשון. בסדר? זה עולם ראשון עם מלאכי המוות. זה לא מטריד, זה פשוט מצחיק איך שזה נראה. זה נראה מאוד מוזר. ואני כאן כדי שתכירו את המשחק הזה, ואז תיכנסו אליו, ואז אני אתן לכם חיות מאוד טובות. וכן, 308,000 זה מאוד טוב ביחס למשחק הזה, כי בוא נגיד שנלך לטמפל העולם השלישי, אז רק בביצה הזאת זה מגיע ל1,000, ואני אפילו לא בטוח, אפילו נראה לי רק מפה, מה2% זה עולה ל1,001, וזה 308,000, זה מטורף. וכן, אני כרגע בעולם, וואו, האור בחדר שלי נדלק ופתאום נבלתי, טוב, לא משנה, כאילו הוא היה פתוח אבל אור אחר, טוב, לא משנה. אז נלך לעולם החמישי. רק מזכיר, בשבילו צריך ששוב פעם קרה, רוחות השתלטו לי על החדר. שנייה, חכו שנייה, רגע, אני בודק משהו. איפה זה? זה על הרצפה, זה נפל על הרצפה. אוקיי, זה מסביר הכל. טוב, אני אשאיר את זה ככה. אוקיי, עכשיו האור בחדר שלי לא ידלק סתם. ואני לא מדבר על האור שמחובר לתקרה, כי הוא דלוק כל הזמן. זה אור אחר. ואני, בעולם החמישי, צריך בשבילו, מה שהתחלתי להגיד, צריך בשבילו 210 טריליון כוח, רק בשביל להגיע אליו. רגע שנייה. ואני שיחקתי 23 ימים רצופים במשחק הזה, של פלייטיים של 66.5 שעות. יש לי הרבה ווינס וואו, פתחתי 877 אגס, אבל שנייה, אני אקח את זה. יופי, זה היה טוב. מה אני צריך לעשות? לא. אוקיי. לא משנה, סתם בדקתי משהו. רגע, זה לג'נדרי שם? לג'נדרי. טוב. settings. תסתכלו, איזה גודל פץ. זה פץ חצי מהמסך, זה מסתיר לי. עכשיו אתם בטח יכולים להבין למה אני פאו. זה מביא 154,000. גם יש לי אחד שאני אפילו לא משתמש בו, שמביא 154,000. אז הראשון שיעשה סאב ויכתוב לי את השם שלו ברובלוקס בתגובות, יקבל את ויציע לפרנד, יקבל את החיה הזאת במתנה, לא משנה עד כמה הוא מתקדם, תלוי אם הוא רוצה את זה. מה? למה פתאום אני משיג כל כך הרבה בלחיצה? לפני רגע זה היה 577 ועכשיו אני משיג 659.
טוב, על זה אני לא מתלונן. בקרוב, מאוד בקרוב אני מגיע ל-20,000 שפה. זה מטורף, ואז אני אקבל בטח איזה טריליון רגע. כן, טריליון מינימום. כל פעם. מה זה? מה קרה כאן? למה פתאום זה מביא לי יותר? עכשיו נגיד. אוקיי. וכן, עכשיו שתבינו. אני על 19.5, לא, מה וחצי, אני מתבלבל בין שעות. 19.31. זה, וסתכלו עד כמה קצת אני דוחף את האבן הזאת. פעם ממש. אז המטרה שלנו, אני אעשה כמה סרטונים, אני אהפוך את זה לסדרה, אולי אם תאהבו את זה. תיתנו 5 לייקים, כי אני ערוץ מתחיל, לא, אפילו 3 לייקים, ואני אעשה על זה סדרה, שאני גם תורם לכם, וגם משתדרג בעצמי, וגם אולי אני אפילו אעשה סרטון עם מישהו, כאילו, סרטון, כל הסרטון, לא רק לתרום לו. אז כן, תצפו למגניבות. וגם אני אגלה לכם כמה טריקים במשחק הזה, כמו שאם אתה הולך מפה, אבל אתה לא יכול להגיד להיכנס לאזור של הזה, אבל זה עדיין מגניב ללכת פה, ונגיד טריק שאי אפשר ללכת בזה, באזור שדוחפים את האבן, אבל אם תלך לפה, ואז לפה, פפאו. אני אלמד אתכם כל מיני טריקים, אולי גם צ'יטים, אולי גם סתם דברים מגניבים שיוכלו לעזור לכם להתקדם במשחק. אז כן, יהיה מגניב, ובינתיים אנחנו פשוט מחכים, ואני אדבר ל-20AA, ובזה אני אגמר את הסרטון. זה, אם מישהו כבר משחק בזה, אני מבקש שהוא יגיד לי מה זה מהירות תנופה. קיבלתי את זה, הגעתי ללב, מה הקשר פה? הגעתי ללבל 30 ו-32 הגעתי ללבל, אבל בלבל 30 קיבלתי את זה, זה מביא פלוס 20 סווינג, אמרתי את זה נכון? רגע, אני לא זוכר בעל פה. כן, סווינג ספיד, שבעברית זה מהירות תנופה, אז מישהו שיכול, זה כנראה קשור לאבן. רגע, אני שנייה אשים את זה, נוריד נגיד את זה, נשים את זה, שנייה נעשה את זה, ואז אולי אני... וואו, אני משיג עכשיו רק 471 ביליון. וואו. לא, זה לא עשה כלום. טוב, אז אני... לפחות לא זה. אז אני מבקש שבבקשה, אם אתם כבר משחקים במשחק הזה הרבה, שתגידו לי מה זה עושה. כי אז אני יכול לדעת מה זה עושה, ואז זה יהיה מגניב. אתם מבינים? ככה זה עובד. אם מישהו אומר לך מה דברים עושים, אז אתה יודע מה הם עושים. וגם, אולי כשנגיע ל-20AA, אז זה מסיבת סילבסטר, מה שנקרא, ואני אספר לכם איך מבדילים בערוץ שלי בסרטון. קבלו איך להפוך את זה להגיוני יותר. רגע, שנייה. אני הולך לפה, לוקח את זה, שזה פחות טוב, אבל אני משיג מזה כזה קצת, אבל רגע, אני רק כדי להראות לכם. צריך לעלות, אמרנו, הלכנו מפה, ואז לפה, ואז לפה, לא נכון. צריך בדיוק בפס הזה. לא, שנייה, הנה, אוקיי. עכשיו אני מרחף, הנה, עכשיו היונים מנופפות בכנפיים שלהם, ואז אני מרחף ככה, אתם מבינים? עכשיו אני ארד מזה, כי אני רוצה להחזיר להחזיר את המשקולת. וכן, גם יהיו כאן הרבה דברים מצחיקים, כי אני פשוט מצחיק ואני אוהב לעשות זה. זה די מסביר למה קוראים לערוץ שלי מיסטר סוויט פוטטו, כי מי לא אוהב סוויט פוטטו? מי לא אוהב בטטה? טוב, כנראה מי שלא אוהב בטטה, אבל הבנתם, אני מניח שהבנתם. כאילו, אני לא יכול להגיד שהבנתם, אני לא יודע אם באמת הבנתם, אבל הבנתם, כן. באמת. אז כן, כמו שאתם רואים, אני צריך לחכות 17 שעות וחצי, שאני בחיים לא אעשה את זה מחובר, כי אין לי כוח, זה כל הלילה. אבל בוא שלמתי את כל זה.
נכון, גם בסיזון שמתי את זה, חסר לי רק את אלה. וגם מי שמשחק, מה זה Eternal Pets? אני צריך לדעת כדי שאני יכול להשלים את זה, כי ממש טוב בפט שלי, יש לי פה פט, זה הפט הכי משודרג בכל המשחק, הוא משודרג בכל הדברים, חוץ מבשייני ריינבואו קוסמיק, כי צריך לחכות 168 שעות בשביל לעשות לו קוסמיק, וממש אין לי כוח לחכות לזה. אוקיי, שנייה, רגע, אני צריך לעשות שנייה משהו. שנייה, רגע. אני רגע צריך לכתוב משהו בוואטסאפ. שנייה. רגע, שנייה, התקשרו אליי. אז אני עוד שנייה אחזור, שנייה. רגע. צריך למצוא אותו. מה זה? חיפוש. כמו שאתם רואים גם זה. אוקיי, אז אנחנו עוד מעט מגיעים לזה, עוד רגע 19.40 AA, וזה מגניב, כי אז אני אסביר לכם מה זה אומר בטאטה, ואתם רוצים שאתם תבינו אותי מדבר בסרטונים, ואז כן, ואז יהיה אז. מטורף אני. אבל גם אני מתכוון לקנות בקרוב רובלוקס, ואז אני אוכל לקנות את זה, וזה מביא הרבה. אני צריך להגיע ל-2.5 AB בשביל משהו שעולה, שמביא פלוס 350K, שזה לא באמת כמה שזה מביא פלוס, זה נראה לי מכפיל את זה ממשהו כזה, אבל לא יודע, זה מביא הרבה יותר מ-350K, וזה מביא לי פלוס 1.25 מיליון, שזה יביא לי כמה טריליונים, שכנראה בכל מקרה אני אשיג טריליון אחד, אבל לא יותר מטריליון אחד, כאילו אני לא יכול ללכת כאילו נראה לי במקסימום 1.7 טריליון, וגם זה יהיה סיכוי קלוש, אז כן, לקח קצת זמן, אבל בסוף נגיע לזה. כן. או שבסוף לא נגיע לזה, ובהתחלה נגיע לזה, כי כשאני אקנה רובק, ונפלתי. העולם הזה זה גן עדן, להוכיח לכם שזה גן עדן, אם אתם לומדים תורה, הנה הסולם של השמוליקים שהלכו ליוסף, שליחי אלוהים שהלכו אל יוסף, ואז זו הוכחה, לא, זה לא משחק יהודי, או שזה כן משחק יהודי, וגם הם עשו כאן איזו בדיחה כזאת, בגלל שגן עדן זה בשמיים, אז רגע, אני הולך לשם שנייה, למה אין כאן ספיד במשחק הזה? הנה, כדור הארץ, חכה, זה לא בחלל, כי בתכלס, את האמת, העולם הבא זה החלל, אז כאילו הם צריכים לעשות את זה שם, אבל בסדר. יאללה, למה אני לא לוחץ? אני אשים אוטוקליק בזמן שאני מדבר, ואז אני לא צריך ללחוץ. כי לדבר זה כיף. לא, אני עוד שני שוב גם נפלתי. אוקיי, אז אני אעשה לכם סיור בעולמות. אז דבר ראשון, פטיגורי, העולם הראשון, שבו יש את כל הלוזרים, חוץ ממנו, הוא לא כזה לוזר, הוא 16 טריליון, בשבילי זה די לוזר, אבל כן, כן. הוא 52 טריליון, זה גם בשבילי די לוזר, והוא 19,000. אוי. כאילו, אני לא לוזר, אבל גרוע, הבנתם, אז הרגל. פה זה ביצה שממש גרועה. הכי טוב שלה מביא 8, ופה הכי טוב שלה, אני לא זוכר כמה הוא מביא, אבל הוא מביא פחות מ-50, זה בטוח. אבל פה, שייני. אם אתם בוחרים את זה, אז אתם יכולים לעשות שייני, אבל יש סיכוי שזה יערס. אני אתן לכם דוגמה להגיד. אני אקנה את זה. הפעלתי משהו שזה קונה לי 2 ביצים כל פעם, בגלל זה אני לג'נדרי. בגלל זה אני אקבל את זה, אבל נגיד 20%, ואז זה עושה לי כזה. אבל אם יש לכם כמה חיות מאותו סוג, וואו, זה עבד. אתם יכולים לשים את שניהם, ואז אחד מהם יצא לג'נדרי, אבל יהיה יותר...
לא משנה, יהיה יותר סיכוי שזה יעבוד. נגיד אם אתם שמים 5 חיות באותו אחד, אז יהיה 100% שזה יעבוד. עכשיו נמחוק את זה, כי זה סתם מבזבז מקום. תודה רבה. אז כן, אנחנו עוד רגע 19:30 AA. אני לא יודע כמה זמן הסרטון, ואין לי כוח גם לבדוק כרגע, כי זה סתם עושה בתוכה. אז ואני אעשה כל מיני עצירות, כי אני פשוט מגלה דברים חדשים על התוכנה, כי אני אף פעם משתמשתי בתוכנה הזאת, ושאני מצלם איתה כרגע, ואני פתאום מזיז את העכבר, ואז פשוט מופיע לי איזה משהו. אז כן. איך מכבים את זה בכלל? אוקיי, הבנתי איך מכבים, לא משנה. אז אני יכולה להפסיק את הסרטון. מעל 19:30. וגם יש לי פה, יש לי 5% לקבל כפול 10 פאוור. כאילו כוח בלחיצה. ואז אם אני הולך אמרתי שאני אעשה לכם איזה אטלנטיס. פה יש ביצים קצת יותר טובות, אבל הן עדיין די גרועות. ופה, אחרי שעשיתם שייני קודם, אתם יכולים לקחת את שייני ולעשות כאן ריינבואו. זה לא שום הימורים או משהו כזה, פשוט לוקח שעתיים וזה די מחרפן, אבל אם באמת אתם ממש רוצים, אוהבים את החיה שלכם, נגיד זה, עשיתי לה ריינבואו, וגם לזה עשיתי ריינבואו, וגם לזה עשיתי ריינבואו, וגם לזה עשיתי ריינבואו, אז אתם יכולים לחכות כמה זמן, זה לא באמת כל כך הרבה. ופה, בטמפל, אחרי שגמרתם את השייני והריינבואו, אין לזה המשך, יש לזה המשך בעולם של איבנט, שאני תכף אראה לכם את האיבנטים. פה זה כבר מתחיל משהו אחר. פה אתה יכול לחשף את זה, אבולושן, זה בתכלס אנצ'אנט, וכאילו אנשיינט, שזה הכי גרוע, נותן, שנייה אני אקרא על זה, כתוב פה, אנשיינט נותן פלוס 20% לכוח של החיה, כאילו 20% זה לוקחים את הכוח של החיה, מורידים ממנו 20%, לא מורידים ממנו, לוקחים 20% מהכוח של החיה ומוסיפים לכוח הנוכחי, וככה זה גם בדייבין, שזה פשוט עושים 40%, ואז אימורטל 100%, פשוט מכפילים את הכוח של החיה, וקלאשל זה כבר 200%, מכפילים ב4 את הכוח של החיה. ב4, שזה מטורף. אבל אם נלך לפירמיד, לא, זה לא ממשיך באנצ'אנט. האמת שפה אין כאן שום דבר, כתוב כאן coming soon, שזה, אנשים מחרפנים בדיסקורד, שזה למי שלא מבין, מגיע בקרוב. זה אומר שבקרוב כנראה יהיה כאן משהו, גם אני מחכה לזה. ובהיבן גם אין כאן כלום, זה כנראה יגיע בקרוב. כי אני רואה כאן את המבנה. וקיבלתי איבנט אג, אגב, איבנט אג זה, יש בינתיים, אין איבנט כל כך, אבל זה משהו כזה שיש 65% לקבל יהלום אחד, 19% לקבל סילבר דייס, 14% לקבל גולדן קופון, ואז 1% לפינק דייס, שזה מה שאני קיבלתי, יש לי מזל בטורף, ו-0.1% לריינבואו דייס, שזה עדיין לא קיבלתי, ואני בשוק אם מישהו כן קיבל. מה שזה עושה, כל מיני דברים כאלה, נגיד זה, אי אפשר לקבל משם, יש לי טרליה, הנה, יש פה טרליה קאמון, זה נותן פלוס 5% ספיד כשאתה דוחף את האבן, זה אומר שאתה יותר מהיר. פה זה נגיד פלוס 60%, זה אומר שזה כבר הרבה יותר מהיר. זה נגיד פלוס 40% לכוח, זה אומר כמו שעשינו באנצ'אנט, זה לוקח את ה-40% ומוסיף לה, זה הנוכחי, זה מוריד, זה קופון, זה נותן הנחה, זה כמו שזה נשמע, זה קופון, זה נותן הנחה לביצים, נגיד הרמה שלי, שזה אפיק, זה נותן פחות 6%, זה נותן, הקרמון מביא פחות 1%, האנקמון מביא פחות 3%, הרער מביא פחות 5% והאפיק מביא פחות 6%. זה כל מיני כאלה, זה נגיד מביא פלוס 30% ווינס, שוב פעם זה פלוס 10% לק,
זה, כן, כאלה. פה, כמו שאמרתי, סווינג ספיד, אני לא יודע מה זה עושה, זה כאילו מהירות תנופה. אני לא יודע אם מישהו משחק כבר הרבה זמן במשחק הזה, בבקשה שיגיד לי. אני מאוד אשמח. פה יש כל מיני דברים כאלה, שאתה עולה XP בעזרת המשימות או היומיות, שזה אלה ששמתי את הכל, או של העונה, שזה משימות לכל הזמן, כי ביום כל פעם זה מתתחל. בעונה, כל הרבה זמן זה מתתחל. אז יש לכם הרבה זמן לעשות את זה. הנה, עכשיו נלך לעולמות של האיבנט. דבר ראשון, הקריסמס. היה איבנט קריסמס כבר, אני יודע. וואו! ראיתי פה רגע מול הפנים שלי מישהו מהחלל. הוא הרים משקולת של ירח, מה? טוב, כאילו זה היה בצורת ירח, אז אני מניח שזה מהחלל, גם אני אף פעם לא ראיתי את המשקולת הזאת, ואני כבר היה זה, אז כנראה זה 100% מהחלל. כאן יש טייטן, ברגע שאתה הופך את החיה שלך להאג', כאילו לא, אתה הופך אותה לביג, שזה 3 מהחיות בייבי, מהחיות הרגילות, ואז צריך 3 מהחיות של הביג, שזה אומר 9 חיות רגילות בשביל להפוך את זה להאג', אתה יכול להפוך אותם לטייטן. זה לוקח זמן, אבל יש כל 10 דקות אתה משיג 10 אנרגי. ועם האנרגי אתה יכול להוריד זמן, מהזמן שזה לוקח. אבל אתה לא חייב לחכות שזה יהיה ביג ואז זה. גם זה קשור, השייני נגיד, יש את האננס, שזה הופך לשייני מיידית. יש את האבטיח, שזה הופך לביג מיידית, ויש את הפמפקין שזה הופך להאג' מיידית. טייטן אין משהו. ועכשיו לטוויסטינג נת'ר. אפשר להפוך כאן לקוסמיק, שזה הדרגה האחרונה של השייני והריינבואו. אבל זה לוקח, כמו שאמרתי, 168 שעות, ואין סיכוי שאני אחכה את הזמן הזה. יש כאן קלון מאצ'ין. מה שזה עושה זה משכפל את החיה, אבל זה עולה קלון קוין. ואתה צריך להשיג קלון קוין, וזה קשה להשיג קלון קוין. אז כן, קצת קשה לשכפל חיה. נגיד, אני הייתי משכפל את זה אם היה לי קלון קוין. וגם צריך, את המטבע המיוחד הזה, כאילו, ואותו אפשר להשיג בקלות, פשוט כל הרמה של הכדור הזה אתה משיג מטבע אחד, ולא צריך מלא מטבעות בשביל זה. מה זה? upgrade. זה עולה איזה. פלוס 1 בוסט פר. וואו, get פלוס 1% power boost פר 1 בוסט. get פלוס 1 בוסט. מה? get פלוס 1 coin boost פר 100 בוסט. מגניב. וואו, זה טוב. אנחנו עוד 50 טריליון שאני מגיע לזה די בקלות, כבר מגיעים ל-20 AA. כן, זה מטורף. אני כבר פלוס 2%, זה מטורף זה. עוד רגע פלוס 3, בום! אני עושה כבר הרבה בכל פעם, הרבה מאוד. אז שווה להישאר כאן אם אני רוצה להגיע מהר ל-20 AA. מקום טוב. האמת שגיליתי את זה רק היום. כאילו, עכשיו. זה מגניב. וכן, אין עוד משהו בעולם הזה, אבל אני סתם נשאר אותו, אני גם אחקור אותו, כי יש כאן כל מיני מבנים שאני ב100% לא עושים שום דבר, אבל אני רוצה סתם לראות אותם. ורגע, אתם תוכלו לראות אותם, וזה מגניב נראה. אז כן, ואז זה יהיה פקאו. הנה, ספינה. וואו, פיראטים, עכשיו אני על השמוליק הזה, על המוט שהקפטנים עולים עליו, אבל כאן אין מוט, אז זה המוט. אני החלטתי שזה המוט, אוקיי. זה 20 AA. טוב, אין לי כוח להסביר לכם את זה עכשיו, אז אני אסביר. אני אעשה אולי שורט, כן, נראה לי אני אעשה שורט שאני אסביר איך מבינים אותי כשאני אומר בטטה, אבל עכשיו, לא יודע מה איתכם, אני הולך להיבנה, כדי לקחת את המשקולת הבאה.
כאילו, מה זה לא יודע מה איתכם? אני יודע מה איתכם. אתם כרגע לא יכולים לעשות שום דבר בסרטון, אתם סתם צופים בו. אבל הבנתם. 970 ביליון. עכשיו מה אני אעשה? טוב, נראה לי אני אלך לטוויסטינג נת'ר כדי לחכות קצת זמן, ואז זה ייתן לי טריליון כל לחיצה. אבל בזה נגמר הסרטון, אז יאללה, ביי!